הייתכן שכולם מאמינים בשלום ומתנהגים כאילו הם במלחמה? מה דעתך ומה דעתך? הם עושים שלום עם רומן, וברחמה ורבים יעשה שלום על מעקר עמו ישראל. אני ומיכל נפגשנו בקורס תקשורת שלום. שלום! יואו, איזה כיף להיות פה. תודה שבאת לבני ברק. האמת היא שאפילו היה קצת מפחיד לבוא, כי הרחוב מלא באנשים בבני ברק, לבושים בגלימות שחורות וכובעים שחורים, ונשים עם גרביונים. וכילדה, זה היו אנשים שתמיד חשבתי עליהם שהם גלותיים, שהם קצת פרימיטיביים. ופתאום כשאתה נכנס לתוך הרחוב, המחשבות האלה חוזרות ומציפות אותי. מאוד מזכיר לי את הדברים שאני חוויתי כילדה, כילדה חרדית, כנערה חרדית, להגיע לעיר חילונית, זה היה מפחיד. זה היה לא נעים, זה היה תחושה כזאת של זרות. ממש כאילו לצאת מתוך המקום המוכר והבטוח, להגיע למקום, זה היה מפחיד, חושב פחד. את זוכרת שהחלטנו לעשות את הסרט, אז החלטנו להיפגש וישבנו, ואני נזכרת איך דיברנו למשל על מה היה הטבע בשבילי, ואני הרגשתי שהטבע שגדלתי בו הוא קצת כמו דת, כי בעצם בשבילי היום לראות שקיעה זה הדבר הכי מרגיע שיש. וזה מאוד מחבר אותי לנושא שדיברנו עליו, שזה התפילה אצלי. אם יש לי איזה יום קשה, בלגן, כאוס, חוסר אונים, עוצרת הכל, ותפילה, בלי ספר אפילו, פשוט להתפלל. וזה מרגיע את הכל. וזה אותו, ממש אותה תחושה כזאת שאת מתארת, של הרוגע, הדת שלך והדת שלי. מדהים. לי בידות הייתה את החוויה הזאת, ובעצם זה עד היום, הנושא הזה של הכללים הנוקשים, שאסור לזוז, לא ימין, לא שמאל, ואם את סוטה בדבר הכי קטן מהכללים, אז יש לזה השלכות עד היום. אני עושה משהו שהוא לא לפי הכללים. משפיע על הילדים שלי, על ההורים שלי, על האחים שלי, על האחיינים שלי. ויודעת, זה מוציא שם רע למשפחה. אין לי כאינדיבידואל בחופש לבחור בעצם. ואותו דבר היה בקיבוץ. אנחנו גדלנו בקבוצות של ילדים. וכשאני מסתכלת אחורה ונזכרת איך היינו מקבלים ילד שונה לקבוצה, זה היה די נורא. לא היינו נחמדים. הכל היה צריך להיות לפי מה שאתה מכיר, זאת אומרת, הבועה הזאת יצרה איזה מין סביבה שכל עוד זה מה שאני מכיר ויכול להתחבר אליו מצוין, אבל אם לא, לא ידענו מה לעשות עם זה, ולפעמים היינו לא נחמדים. כן, בסופו של דבר כבני אדם אנחנו מאוד מאוד דומים, גם אם גדלנו במקומות לגמרי שונים, אנחנו בני אדם, אנחנו חווים את אותם חוויות בכל אחד בשביל שלו. והלבוש והמראה החיצוני הוא בעצם רק משהו חיצוני. חיצוני. כן, ויש כל כך הרבה בפנים. יצאנו לבדוק האם קיימים איים של שפיות, ובהם מפגשים וחברויות של אנשים מרקע שונה. החלטנו לשחק משחק מילים על חברות ועל שלום. בעיניי גם השיחה הזו זה חלק מהייעוד שלי. מאוד מאוד באתי לפה עם חששות, כי אני אמורה לייצג חברה, ונורא הפחיד אותי. קצת ניסיתי להרגיש מה המטרה, אמרתי, אני הולכת על זה. בשבילי יש משהו ביחד שעושה לי את זה, ביחד מביא לי דמעות. וזה הביחד המשפחתי, וזה הביחד החברתי, וזה הביחד, אפילו אני אלך לפוליטי שנשמע בלתי אפשרי. אנחנו כל כך דומים במה שאנחנו רוצים לעצמנו, למשפחתנו, לחברה שלנו. אז ביחד. אני אתחיל עם מה זה בשבילך שלום. אני מאוד אוהבת את המילה הזאת. שלום בשבילי זה דווקא משהו שמתחיל אצלי פנימה. כלומר, ברגע שאני לא שלמה עם עצמי למה שקורה לי, אני לא יכולה לבחור שלום עם שום דבר או עם שום אדם אחר. אני הרבה מתגלגלת עם המילה הזו. מה בעצם מקשה עלינו לפעמים להכיל את עצמי או את השני, זה שלא הכל הולך כמו שאני רוצה.
אז קודם כל לקבל את זה שלא הכל הולך כמו שאני רוצה. אגדיר את זה כמין צינור כזה, שהוא יותר פנוי, הוא לא מלא בכל הג'אנק שאני הכנסתי, והוא יותר נקי. אני יכולה לראות גם את השני יותר בצורה אמיתית, יותר בצורה נקייה, ולהכיר אותו. אנשים נורא אוהבים מגירות. את חרדית, בוא נשים אותך במגירה של החרדית, בטוח ימנית, בטח יש לך מלא ילדים, בטח ענייה, בטח בעלי חברך, דבור עליה קיבוצניקית, בטח שונאת חרדים, בטח מתנסית, בטח אוכלת כל השריבסים. אני חושבת מה, המראה החיצוני, מבחינתנו קובע את הזהות של כל אחד. יש לו קליפה סרוגה, הוא מתנחל, יש לו מלא ילדים, נוסע על איזה מכונית מקרטעת. אני אומרת שזהות של אדם זה מה שהוא מחליט. כשאני פגשתי אותך ופגשתי את זורה, אז בכרטיס הביקור ראשון אני החלטתי מה אני חושבת ומרגישה כלפי כל אחת מכם. בפגישה השנייה אני שיניתי דעתי. הרבה פעמים אנחנו מתחילים מסע עם מטרה מסוימת, ולכן צריך את הפתיחות לדעת שלא יודעים לאן נגיע. כמו שאני התכוונתי להעיר מישהי בעניינים שקשורים ליהדות, לתורה, שמבחינתי זה ייעוד נפלא. אז הקשר הזה שהתחיל בינינו, זה התחיל באמת עם מטרה מסוימת. איך מחברים בין אנשים חרדים, אנשים חילונים. זו מתנה, אני קיבלתי מתנה בעניין הזה. סיימנו פגישה עם טעם של עוד. המילים השאירו אותנו מחוברות לקשורות. אנחנו שומרות על קשר גם בימים של סגר. כל כך פשוט, כל כך מורכב. אתמול עדיין לא הכרנו, להיפגש קצת פחדנו. והיום אנחנו החברות הכי טובות, לדבר על הכל יכולות. כיצד ניתן לעצור את הרגע, את הידוע והמוכר? רק כדי לפתוח סדק בשביל לשמוע את הזר. להניח קצת בצד את העגלה המלאה שלי. היא שמרה עליי עד עכשיו, אבל כבר לא משרתת אותי. להסתקרן, לגלות כמה אהבה יש אצל כל איש ואישה. כזו שמחכה שנפתח לה את הלב והנשמה. בואו נמצא את הכוח לבטוח ולפרגן. ולברך על הגפן, אמן ואמן.